אביב. אין יותר לחיות על מזוודה, אני חוזרת לבית. מה זה חיים? בוקר טוב. די, לא באמת. מה לא באמת? באמת מאוד. מה זה? אלה המזוודות שלי. ולאן הן הולכות? לבית שלי. לחיים שלי, את... לבית שלי. מה את שגעת המוח? זהו, זה אמיתי, ליאור. זה מושלם ואמיתי. די! לא, כפרה, תקחי את הקץ, אני לא יכול. מה הבא? זה עושה לי רבין עוד בלב. מי מרו היום? היום כיף. רגע, מה, את עושה סדר עכשיו? מנקה וזה? פעם אחרונה אני עוברת לך. אז תשתפי גם, מאמי. כיף ובאהבה. על כל מה שעשית בשבילי חודשיים. כפרה! חיים, עוד לא. אני לא יכול עם זה שיעור. זה משגע אותי. עמודה אחת האחרונה, מבית האח הגדול. ליאור! תלוי את ליאור. חפתים ימינת מיליון עכשיו. אני עכשיו... וואלה, יורם, חבל. לבית. את צריכה להכין אותי לזה שבוע לפני, מה יש לך? למה, חיים שלי? אני צריכה לקלתי לבקרים, מתחלה, תודה בבוקר. אבוש. היום אני הולכת. תודה. את מה, אני... אתם מצב רוח. ברור שאני מצב רוח, אני גם מאוד מאוד אוהבת אתכם. רוצה להגיד לכם תודה על כל החודשיים המהממים האלה. מה תודה, כפרה? עירכתם אותי מאוד מאוד יפה. ואני מעריכה הכל, ואני יודעת שהייתי הרבה פעמים עצבנית, ולא יכולתי להריח את הכביסה, ולא יכולתי לראות אתכם, ודיברתי לא יפה קצת, אבל... אבל זה נגמר. אני חוזרת להיות ליאור. באמת, אירוח, חמישה כוכבים, אני אמיץ עליכם. את גורמת לי לבכות, תדעי. בוא תגבי, מחשבי, מה זה היום? גורמת לי דברים קשים. אנחנו ניפגש ביום שישי בארוחת ערב, אבל עד אז אני חוזרת לחיים שלי. אין לי מילים, אתם משפחה מדהימה. נו, היום עכשיו. אני מכינה לכם פנקקים לפני שאני הולכת. תגידי לי, מה יש לך? אני הולכת לעשות להם ארוחת בוקר ולהיות סופר נחמדה, כדי שהם יזכרו ממני רק את הטוב אחרי שאני אסתורקת את הדלת. וואי, איזה ריח טוב, ליאור. כי זה מהלב, אבא. זה יהיה חסר לי פה, הריחות האלה. אמא, אני גם עושה פנקקים. אבל את יש לך ריח של דגי, את עושה דגים, חכו בעד. וואי, וואי. כאילו לך, באבא. ריח של דגים, הוא אומר לי. אני רוצה קצת ריח מתוק של ליאור. סבבה, את אוכל ביום שישי בערב פנקקים, עוגת שוקולד, חמוד. אבל את יודעת שאני, זה מה שאני אוהב. אלק, ריח של דגים עשה אותי.